זהו, אני לא... זהו, זה כבר הכל מוסרט. אתה יכול לדבר מה שאתה רוצה, אבל הכל מוסרט. אולי אתה תשב היום לידי, כבר לא ישבת. אני לא מסתום, לא... מי יושב לידי? רבי יצחק או אחד מהחבר'ה? אנחנו פה יושבים איתך. לא, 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 אחד צריך לשבת לידי. או שירות הגבס וזה, זה יהיה מעניין כזה. אולי יתרמו לו כסף. אולי. כסף. רגע, נשאיר טלפון על הגבס לתרומות. אתה תצחק. הרב שלי, זכרונו לברכה, אדמו"ר מקריית שקריית ירושלים, הוא נפטר, היה לו את המחלה בשנה וחצי. הוא כבר היה מאוד חלש, והיה יודע לצחוק, גם אז. אני רואה אותו בט"ו בשבט, הוא נפטר ט"ז אייר, בגיל 86, קודש קודשים. אתה יושב פה. ואני רואה, בט"ו בשבט אני רואה אותו, בדרך כלל לא היה נשען על מישהו. אם היה כבר נשען על מישהו, זה כבר היה שזה השם ישמו. הוא ניהל את השולחן של ט"ו בשבט, בשמחה, ושר כבר שושנת יעקב, כי זה 30 יום קודם החג, כל הדברים. חומש, כן, חומש מאוד. והוא נשען ככה על שני אנשים. ואני עומד שם, הוא אומר לי, אתה יודע למה שאני נשען על אנשים? אולי יראו שאני מבוגר ויכבדו אותי יותר. אוקיי. היה יהודי שהכרתי אותו, לייזר אקשטיין. יהודי בששת הימים או משהו, נפלו לו רגליים, היה פקזים מה שמשמעו. בן גוריון, הוא היה יהודי חרדי ממאה השערים, שהיה לו חוש הומור. עם כל הבעיות, היה בלי רגליים, אני זוכר. ובן גוריון הגיע לבקר אותו בשער הצדק, איפה? קוראים לו? לייזר אקשטיין, אני הכרתי אותו. בן גוריון בא לבקר אותו, ודיבר איתו ביידיש. הוא שאל אותו, איך אתה מרגיש? וזוהי פילסך, איך אתה מרגיש? הוא אומר לו, אני מרגיש יותר קל, כי המשקל שלי פחות. אוקיי, טוב, אז אני, בטח אתה מעדיף שאני אדבר מגילת אסתר עכשיו. אני כאן לדבר. מה לדבר ומה לדבר כבר, וזהו. קצר ולעניין. מה תצעק עליי? דבר ראשון אני מתחיל, מה שהכי חשוב מה שיש לי להגיד עכשיו, המילים האלה מה שאני הולך להגיד בשתי דקות הבאות. אחרי זה זה סתם, בשביל הקטע. לא, שלא. זה העיקר השיעור, המילים האלה. פרשות ראש הכולל, הגאון הצדיק רבי ירוחם מקשת שליט"א ראש הכולל, ברשותו, ברשות הקהל הקדוש, בזכות, ברשות מנהל הכולל, שאני הרבה רב איתו, ועד שקיבל פה מה זה, השם ישמו, שיהיה לו רפואה שלמה. אמן. ולכל הקהל הקדוש, אדר, ראשי תיבות, אני השם רופאך. איך? כי האלף זה, קוראים לזה פעמיים. האלף זה אני, ואחרי זה האלף דלת, שזה אבנה, אני אשמי רפאיך. היה כזה בדיחה שהיו אומרים, פה הרבה לא אומרים יוצרות. הוא אומר בדיחות זה רק בחודש אב. בחודש אדר לא עושים בדיחות. בחודש ניסן, בשבת הגדול, או בשבת החודש אולי, אז מי שאומר יוצרות, אתה לא אומר, אתם פה לא יודעים מי יוצרות. אז אומרים שמה, החודש אשר ישועות בו מקיפות. חודש ניסן. אז באמת, אז היה כזה בדיחה, למה? כי זה מקיף אותו זה, למה אדר אני אשם רפאיך, ואייר זה גם אני אשם רפאיך. ולכן זה החודש אשר ישועות בו מקיפות. אבל למעשה זה שטויות, כי הוא לא צריך להגיע הוא לא צריך להגיע לאדר וניסן. החודש עצמו, החודש הזה לכם. טוב, זו בדיחה. אבל אני כן אגיד משהו, עוד בדיחה. ראיתי, היה בגור, גם כי לא היו אומרים יוצרות כל כך. אז רצו להדפיס בגור סידור שלא כתוב יוצרות. שאלו את הבית ישראל, אדמו"ר מגור, אם לעשות ככה. אמרו, לא, לא. עיקר החוויה שמדפדפים, שלא צריך להגיד. ובגור גם כן לא יש, בליל שבועות זה לא היו ערים. כי הם אמרו סתם לשבת בבית הכנסת להירדם, אז מישהו הגיע לחנות, ביקש תיקון ליל שבועות מגור. הוא נתן לו קריאת שמע של המיטה. אני אמרתי בדיחה בעניין הזה, שראיתי, זה דבר גדול להגיד יוצרות, מי שיכול להגיד יוצרות, זה דבר גדול. אני לא אומר, הספרדים לא אמרו בכלל, אבל אשכנזים,
מי שיכול לנהוג כמו שנהגו תמיד להגיד, זה מסוגל לאריכות ימים. אדמו"רי ויז'ניץ, היו כמה אדמו"רים שלא האריכו ימים. ואהבת ישראל, אני חושב, הוא שאל, הוא התחיל להאריך ימים. האבא שלו, הסבא שלו, לא כל כך, האבא שלו, לא. הוא שאל את הרב סחרוב מבלזר, פשיעלם מבלזר ידי ימים, נתן לו יצא, תתחיל להגיד יוצרות. והוא באמת האריך ימים, הוא והבן שלו והנכד שלו, כולם. מה זה יוצרות? זה אומרים, זה הוא יודע, רבי ירוחם יודע. יש איזה, בסידור קורן, פה אין את זה כבר, כי הוציאו את זה, בדתי לאומי הוציאו את זה. אבל יש, אתה מכיר, יש חרדים שקוראים לסידור קורן, סידור קוראן. לא, אבל הוא הוציא משם יוצרות. אני אומר, גם אם אתה לא אומר, אל תוציא, אל תפגע. אז אמרתי למישהו בדרך צחוק, שמו כן, דברים חשובים, אני לא מזלזל, הלל ביום עצמאות, הכל בסדר, אבל תעשה, מוסיף, לפעמים אתה גם גורא אחרי זה. נזכרתי הבדיחה של המגיד מדובנה. בל תגרע מילא, אבל בל תוסיף, אז אתה מוסיף מצווה, מה יכול להיות? אומר, כן, היום אתה מוסיף, ומחר אתה גורע. ואז אמר את הבדיחה, המגיד מדובנה, המשל, שהיה אחד שבא ללוות, לשאול ממישהו, אתה יכול להשיל לי כוס לקידוש? כן, אתה מכיר את זה. והוא אומר, בסדר. למחרת הוא מחזיר לו שתיים. מה קרה? עולית כוס. הכוס הזה עולית כוס. וואי, איזה בן אדם נחמד, טוב להשיל לו דברים. וככה, כוס וזה וזה. עד שהוא בא לשאול ממנו, מנורה לחנוכה. מה קורה? מת. מה אתה משוגע? מנורה יכול למות? בכוס יכול להוליד? אמנת את זה, תאמין בזה גם כן. אתה לא יכול להאמין במה שאתה רוצה, במה שאתה לא רוצה לא תאמין. אז אמר המגיד מדובנה, נכון, הוא מוסיף. אבל היום הוא מוסיף, מחר הוא גורע. אמרתי, זה גם כן, אתה מוסיף דברים חשובים על יום עצמאות, הכל בסדר, אבל מחר אתה מוריד, וככה זה מה שקרה, הורידו את היוצרות. אל תוריד, אתה לא רוצה, קשה לך להגיד, אל תגיד, אבל אל תפגע בזה, הסידור זה סידור. קשה לך, יש כאלה ש... אוקיי, טוב. באמת, אם כבר דיברנו על הבל תוסיף, מחלוקת גדולה יש בעניין בל תוסיף, מה זה בל תוסיף? רש"י למשל סובר שבל תוסיף, זה רק שינוי בגוף המצווה. רש"י מביא איזה דוגמאות מחז"ל, כגון, הוא ישים, הוא יגיד, ארבע פרשיות, אני צדיק, אני אשים חמש פרשיות בתפילין. זה באמת טעות של קורח. קורח אמר, הרי מי ש... למה צריך המזוזה? כי שמים שם הרמב"ם מסביר, שמע והיה עם שמו, עבור את זה, ונזכר, זה לא סגולה. הרמב"ם אומר, נכון, זה שומר, זה כן סגולה, אבל לא לשים את זה בתור סגולה. איפה אני רואה שזה כן סגולה? כי חז"ל אומרים, היה אב אמינא לפי הסדר, איך שלומדים, לפי הסיסטם, אז נשים היו צריכים להיות פטורות ממזוזה. וזאת למה? כי כתוב שם, כי תורה, כתוב ולימדתם בניך ולא בנותיך, תורה זה לא קשור לבנות. תורה שבעל פה בכל מקרה ממש אסור, רק מה שהם צריכים לדעת. ולכן לומדים שגם תפילין שזה קשור לתורה היקש, גם כן לא קשור לנשים. היו כאלה ששמו, כי זה לא איסור, אבל הן לא מחויבות. אז שואלת הגמרא, אם כן, גם מזוזה שכתוב ליד זה, ולימדתם אותם את בניכם, ולומדים ולא בנותיכם, גם מזוזה יהיו פטורות. אם אישה גרה לבד בבית, אומרים, אבל רגע, כתוב למען יהיה בימיכם, גברי באי חי ובנה שלא באי חי, גם הם רוצים לחיות. אם החיים תלוי במזוזה, כמו שרואים מכל הסיפורים, שאם המזוזה פסול השם ישמור, אז גם אישה צריכה לחיות. זאת אומרת, אף על פי כן, שמצד הפשט, הרי אני מוכן לזמן לחיים, מצד עשה, תנסה ותקום, המצווה, בשביל מה לומדים בשביל לקיים? בשביל לקיים, זכינו לקיים את המצווה. בקיצור, אז אם ככה, אז אף על פי שמצד הפשט למען עיר בימיכם, זה לא קשור דווקא למזוזה, נכון רבי ירוחם? זה קשור לכל, לכל התורה. אבל חז"ל כן לומדים, מכיוון שזה כתוב ליד מזוזה, אז יש איזה קשר מיוחד למזוזה, ורואים את זה עם המזוזה. זאת אומרת, זה כן סגולה. עד כדי כך שרק בגלל החלק הסגולתי, אז נשים חייבות במזוזה. אבל אף על פי כן, זה אף על פי כן כותב הרמב״ם, אל תשתמש, אל תעשה מהטפל עיקר, תשתמש בזה בעיקר בתור סגולה, רק לא, בשביל לראות שאתה יוצא, ולכן טוב תמיד, יש אנשים לא יודעים. יש אנשים חושבים, לא יודעים מה יש בתפילין, מה יש במזוזה.
ואז חסר, העיקר חסר מן הספר. הוא צריך לדעת מה יש במזוזה. הרבה אנשים, שמתי לב, לא יודעים. כתוב שם פרשת שמע ישראל והיה עם שבוע. לדעת את היסודות של אמונה ואהבת השם ועול מצוות וכל הדברים האלה. מה שאומרים את זה פעמיים באהבה, אז זה לא מספיק דיבור, גם לשים את זה. עד כדי כך שחזל אומרים שמי ש... מי שיוקרה קריאת שמע ולא מניח תפילין, כאילו מעיד עדות שקר. אתה אומר הוא קשר אותם ואתה לא שם. אותו דבר מי שלא שם את זה, זה חד שלו. אז עכשיו מה שאני רוצה להגיד, אז יש עניין שצריך לדעת, אז נכון זה בא בתור, זה גם סגולה, אבל לא זה העיקר. אז מה אמר קורח? רגע אחד. מה זה, לזכור את המצוות? או, אני אשים פה ספר תורה. הוא ישים, אומר, בית מלא ספרים, ועוד יותר, לא רק בית מלא ספרים, אפשר להוסיף, הוא ישים ספר תורה בדלת. אז לא רק, הוא יגיד ככה, התורה רצתה להקל עלינו. אז היא אמרה, מספיק לשים שתי פרשיות, אני עוד יותר צדיק. אני עושה לפנים משורת הדין, אני שם ספר תורה, ולא רק בדלת, אני שם כל הבית מלא ספרים. הוא אומר, לא, אתה לא צודק, למה? על זה נאמר, והוא יכול לטעון טענה צודקת. כי זה לא מהחוקים, זה מהמצוות השכליות. ובאמת, זה הסברה, זה הרמב״ם אומר, זה הטעם. אבל נכון, גם במצוות שכליות שיש טעמים, לא דרשין הטעם הדקראי. למה? כי אי אפשר לדעת 100% הטעמים. נכון, הרמב״ם אומר, ורש"י אומר, וחז"ל, וכל דברי אלוקים חיים, אבל יכול להיות עוד מיליון טעמים. זה רק מה שכתוב. יש לי מהלך שלם, שזה לא לעכשיו, שאולי כן דרשין הטעם הדקראי, זה מחלוקת אם דרשין הטעם הדקראי, אבל פוסקים שלא. אבל ייתכן שכן דרשין הטעם הדקראי לחומרה. יש לי על זה בתוספות, איזה תירוצים של תוספות במסכת פסחים. אם אתה כן מעוניין לשמוע, אז אני אגיד מה. תוספות שואל שאלה. עוד מעט פורים, עוד מעט פסח. אנחנו מכירים בפורים ופסח, למה האישה חייבת בפורים? אוקיי. כי זה נכון, כי מצוות עשה של זמן גרם. וואי, לא ראיתי אותו שנים. אני מוכן זמן לכם מצוות עשה. נכנס עכשיו עוד אחד שלא רוצה בדיחות, הוא רוצה רק... כנראה בגיל מסוים כבר אין זמן לשטויות. תלמד וזה, אל תדבר סביב. מכירים את הבדיחות. כן, אין כבר מכירים כל הבדיחות. עכשיו, אז כתוב, כן, אז למה נשים חייבות בחנוכה ופורים? מצוות עשה של זמן גרם. אוקיי, זה לא מצוות עשה, זה מצוות רבנן. אבל חז"ל תיקנו כאין דאורייתא, מה שתיקנו כאין דאורייתא. אז גם כן יגידו זמן גרמא. אומרים חז"ל, אף הן היו באותו אונס. אף הן היו באותו אונס. אותו דבר לגבי חנוכה פורים, אותו דבר אומרים חז"ל לגבי, כן בפסח, שזה כן דאורייתא, אבל לגבי ארבע כוסות, שזה לא מדאורייתא, גם משתמשים חז"ל באותו לשון, גם הם היו באותו אונס. אז השאלה נשאלת, תוספות שואל, למה חז"ל גם שואלים למה הם חייבים במצות? מצוות עשה של זמן גרם, אנשים פטורות, כן? אומרים חז"ל, יש היקש. כי כתוב, בל תאכל חמץ, שיהיו עשיים תאכל מצות. מכיוון באיסור חמץ הם חייבים, כי זה לא תעשה, לא קשור לזמן גרם, אז גם חייבות בעשה של המצות. אז שואל תוספות, רגע, מה אתה צריך כל הפלפול של היקש? תגיד, כמו בארבע כוסות, אף הן היו באותו אונס. כן, אתה מכיר את הקושיה? אז תוספות יש שתי תירוצים במקום אחד, במקום אחר יש בערך אותו קושייה ושתי תירוצים אחרים, בסך הכל יש איזה שלוש תירוצים שייכים לקושייה הזאת. אז עכשיו, אבל אז אני פניתי על זה פלפול, לפי תירוץ אחד, אז התוספות, אני לא זוכר בדיוק עכשיו כל התירוצים, אבל מה שמשנה לענייננו, לפי תירוץ אחד יוצא שבאמת בדאורייתא גם כשייך אף הן היו באותו אונס, אבל פשוט הוא מסביר למה לא מסתפקים בזה וצריך את ההיקש. לפי תירוץ השני, פשוט הוא אומר, הוא מסביר למה לגבי מצות לא שייך, אבל אם היה כן שייך הסברה של אף הן היו באותו אונס, באמת לא היה צריך היקש. יש מלאך אחד בתוספות שבדאורייתא אין סברות. אף הן היו באותו אונס, סברות שייך בדרבנן. רש"י אומר במסכת פסחים דף ב' עמוד ב', דף ב' זה איזה דף זה? כולם יודעים? איזה דף זה דף ב'? דף הראשון. Yeah. אמרתי שהייתי ילד אמרתי, דף הראשון. ראיתי הרב מזוז, ראיתי והרב מזוז הגדול, הרב מזוז בבני ברק. אבא שלי זכרונו לברכה, היה לו שלוש אנשים, אבא שלי היה יהודי תלמיד חכם. כתב הרבה חדשי תורה וציווה עליי שאני אדפיס את זה. אבל כסף מנלן. הוא מבקש ממני בצוואה
שאני לא אבקש פי שניים, כי על זה הוא מבקש ממני שזה שאני מקבל את הזכות ההדפסה של הספרים שלו, שזה יהיה פי שניים. בינתיים אין לי כסף, אין לי כסף להדפיס. אתה יכול להיות שלא, אבל תדפיס, שיהיה לך מוכן, מודפס. אין לי, כן, אני לא יכול להדפיס. לא, תדפיס זה לא לכסף. כן, אני לא יכול להדפיס. לא משנה, זה סיפור, זה לא, לא משנה. אבא שלי, שהשאלות שלו, זה לא היה סתם שאלות, זה שאלות של יהודי תלמיד חכם. אלו שלוש אנשים שהוא היה שואל אותם בכתב דברים. רב חיים קניאבסקי, הרב מזוז בבני ברק. לא עכשיו, לפני 40 שנה אפילו. הרב מזוז הוא יהודי ברמה של רב עובדיה. פשוט בפוליטיקה לא... יש אינטרסים את מי כן להגדיל, את מי לא להגדיל. רב מזוז ברמה של רב עובדיה. הוא מושך בחוטים, לא? זה אני בטוח. אבל מדבר, אתה מדבר על עילת העילות וסיבת הסיבות, זה ברור. אבל אני מדבר על הסיבה בדרך הטבע. אז ועוד מישהו היה אחד שאתם לא מכירים בכלל. אבא שלי הכיר אנשים כאלה, הרב קץ מבר שבע, נפטר לפני 20 שנה. הרב הראשי של בר שבע, אשכנזי, נפטר לפני 20 שנה. רבי אליהו קץ, גאון הגאונים, ידע את כל התורה. אבא שלי, דברים שלא ידועים, הוא ידע שלוש אלה, הם יודעים הכל. אוקיי, אני לא אכנס לזה. אז מה שרציתי, איך הגעתי לזה, נו? מה השאלה שאבא רצה לשם? לא, אז בגמרא, אני כבר לא זוכר מה אמרתי. דף ב', אה, לא, הרב מזוז, סתם נזכרת הרב מזוז. הוא אומר שהיה ילד, הוא לא הבין, יש שטות וחומש. והסבירו לו שחומש זה יותר משטות. ואני לא מבין למה. חומש זה חמש, שטות זה שש. עד שהסבירו לי את זה, אומר, היה לי מורה שלא ידע להסביר. עד שהיה לי מורה שידע להסביר, והוא הסביר לי, ועשה את זה דוגמאות, וחתך תפוז, ואז הסביר לנו למה, אז הבנתי למה חומש יותר משטות. אוקיי, לא משנה. אז אני חוזר ללא דרשין התמה דקראי. אז יש, בכל מקרה, יש בדבר הזה, במסכת פסחים, דף בית עמוד בית, שזה הדף הראשון, רשי אומר שמה עריכות, אבל רשי אומר שמה, שרבנן לא אומרים סתם דברים בלי טעם. בדורייתא יש חוקים שזה בלי טעם, זה רק בדרך הקבלה והסוד. אבל, ויש מצוות צריך להיות שזה עם טעם גם בפשט. בדרבנן אין כזה דבר חוקים, רק בדרך הפשט. וזה אפשר להבין את זה למה גם כן. כי אין נביא מאז שנסגר התורה, אין נביא רשאי לחדש שום דבר. מה שנביאים באו והגידו זה לא מצוות חדשות. מסרים מה שצריך לעשות עכשיו. אבל אי אפשר לחדש מצוות באופן קבוע דברים. ולכן אי אפשר להגיד, אני השגתי בריח הקודש שצריך מהיום לעשות משהו. אסור. חז"ל מדברים אפילו על הערבות, שזה הלכה למשה מסיני. חז"ל, יש איזה מהלך בחז"ל שזה חדש, יש מובן בחז"ל שאי אפשר לחדש. מה זה חדש? רק זה הלכה למשה מסיני, ושכחו, והם הזכירו את זה. אי אפשר, גם המקובל, גם הרי הקדוש לא יכול להגיד על מצווה שלא היה אף פעם, מי היום גילו לי שיש עוד מצווה חדשה שחייב לעשות. אי אפשר, גם הרי הקדוש ולא בעל שם טוב, אף אחד לא יכול לעשות דבר כזה. גם המשיח לא יכול. אי אפשר לחדש דברים. שזאת התורה לא תהיה מוחלפת ולא תהיה תורה אחרת. אז מה שכן, הוא כן יכול להגיד, אם הוא לא אומר שחייבים לעשות את זה, רק יש עניין לעשות את זה, אז זה לא בעיה. אבל אם אומר כל יהודי חייב לעשות את זה, זה בעיה. או מה שכן יכול להגיד, זה הלכה למשה מסיני ששכחו. אני השגתי את זה ברוח הקודש. אז אפשר להתמודד. היו דברים כאלה. אבל בעצם אי אפשר לחדש. אז מה רציתי להגיד עם זה? אז מה שאני, אז השאלה בבל תוסיף באמת, מה זה בל תוסיף? רש"י לאחורה אומר שבל תוסיף זה בגוף המצווה. הוא אומר חמש פרשיות בתפילין. אז כמו, כי בעצם מה זה בל תגרה? שאסור להוריד מצווה? בטח אסור להוריד מצווה. לא, הכוונה בל תגרה, אסור להוריד מצווה, למה שיהיה מותר? הכוונה, אין לי ארבע פרשיות. הסופר כתב לי רק שלוש פרשיות. אין לי, חסר לי פרשה. אין לי סופר אחר. האם בינתיים אני אניח את זה או לא? זה האיסור של בל תגרה. לא, אל תשים כלום. אל תשים כלום. יש לך מזוזה, רק פרשה אחת, בינתיים תהיה בלי מזוזה. אבל למה צריך מותר להניח? או ראש או... זה, כי זה לא ממש אותו מצווה. אבל, כי זה לא ממש מצווה אחת. אבל בכל מקרה כך, רש"י מביא דוגמאות, כגון חמש ברכות בברכת כהנים. הוא יגיד, יברך השם ישמרך, יאר השם פניו עליך וחונקה, יישא השם פניו עליך וישם לך שלום, הוא יוסיף, השם יפנק אותך. זה המותר.
זה כן מותר. למה מותר? בברכות להוסיף ברכות מותר. לא, רש"י אומר אסור, אסור. רש"י אומר, אם הוא עושה ארבע ברכות, הוא עושה איזון. מה, שתיים? עליך משנה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רש"י מביא כמה דוגמאות, כגון חמשת מינים בלולב. אבל לפי רש"י, להוסיף מצווה זה לא בעיה לפי רש"י. רק שינוי בגוף המצווה, גם מוסיף או מוריד, זה בעיה. להוסיף מצווה מבחינת רש"י לאחורה, זה לא בעיה. אבל אומר הגאון מווילנה, זה, אבל כתוב בתורה פעמיים בל תוסיף. אז פעם אחת כתוב בפרשת ואתחנן, אומר, זה באמת השינוי בגוף המצווה. אבל אומר בפרשת ראי, אומר הגאון מווילנה, כתוב עוד הפעם בל תוסיף. אז רש"י גם שם מביא בערך אותם דוגמאות. אבל הגאון טוען, אז למה זה נכתב פעמיים? אומר, נכון, ואתחנן אתה צודק, שינוי בגוף המצווה. מה שאתה מצטט מחזל שהכוונה בל תוסיף, שינוי בגוף המצווה, זה בפרשת ואתחנן. אבל מה שהתורה חוזרת על זה בפרשת ראי, זה כן הכוונה שאסור להוסיף מצווה גם. אז אני אמרתי ליישר הדורים שלא יהיה מחלוקת בין, בין רש"י לבין הגאון מווילנה, שהכוונה, הגאון מווילנה מתכוון שאדם מותר בשביל עצמו להוסיף מצווה. אבל הנביא שבא לכלל ישראל, הוא אסור לו. זה לא לומדים מבית חנן, כי זה באמת רק שינוי בגוף המצווה, אבל זה לומדים מפרשת ראי ששם מדובר מנביאים באמת. אחרי זה כתוב עוד הפעם בל תוסיף, הכוונה נביא שבא לעם ישראל מהיום יש עוד מצווה, הוא נביא שקר חייב מיתה. גם אם היה בנה של קדושים וקודש קודשים כולם אמינים בו, היו צריך להוציא אותו להורג. אין כזה דבר. שזאת התורה לא עושה מוחלפת ולא תהי תורה אחרת. אין מצוות חדשות. זהו. אוקיי. עכשיו, אולי יישאר לנו זמן. זה מה שנקרא להפעיל את הראש בתורה, שכל, להפעיל את הראש, הכל איך כתוב שם הלשון ללכת בחוכמה, נו, כתוב שבמצוות ללכת בחוכמה, נו, ללכת נגד היצר בחוכמה, יש כזה פסוק, בתחבולות יעשה מלחמה. אני, רבי סזל ממלצר היה עם בן גויון פעם, והיה איזה, והוא שאל אותו על הגיוס בנות, אז היה, לא, זה לא היה רק גיוס בנות, זה היה גיוס בני ישיבות. ואמר לרבי סזל ממלצר, למה אתם, הוא אומר, כתוב פסוק, אם בתחבולות יעשה לך מלחמה, צריך. אז רבי סזל ממלצר אומר, לא, בשיא התמימות, רש"י אומר שזה מלחמת היצר. בן גוריון מאוד התפעל מהתמימות שלו, איך הוא, אומר, שמעתי מאחד, נכד של הרב ויינברג מוועד הישיבות. אז תקופה, הוא היה חבר של בן גוריון, העסקנים החרדים. והוא ראה איך שהוא התפעל, בן גוריון היה לו מין כזה דבר שהיה מתפעל מדברים אמיתיים. זה לשבחו יאמר, גם החזוני שהוא מאוד התפעל מזה, שלא ראה אותו באמת טוב, והוריד את המשקפיים, לא הסתכל עליו. בן גוריון היה לו יושר כזה, התפעל מזה. אז הוא גם מאוד התפעל מבסדן המלצה. הוא תפס איך זה שהוא אוהב תמימות. אז אחרי תקופה היה עם בן גוריון באיזה שבע ברכות. אז בן גוריון אומר לו, הרב ויינברג, תגיד איזה דבר תורה. ואז אני לא זוכר מה שאמר, רצה גם כדי לתפוס אותו מאיזה תמימות, אמר איזה משהו. אז אמר לו, אל תשחק אותי תמים, אתה לא הרב מלצר. הוא הבין שהוא רוצה, הוא מבין מה שהוא רוצה. אוקיי, בקיצור, אז אני אגיד משהו קטן, לא, אני אומר, אם תחבולות, צריך בתחבולות, למשל, ראש הכולל יודע שהוא ירדם עכשיו, אז הוא באמת, צריך להפעיל את הראש תמיד. ואני יכול להגיד על ראש הכולל מורי ורבי, כי אני הרבה דברים למדתי ממנו. על פי תורה, אני צריך לנהוג בו כבוד. יש הרבה דברים שלצערי... בוא תלמד אותנו כבר. דבר כבר. איך בורח מן הכבוד. איזה צדיק. אוקיי, עכשיו משהו קטן אני אגיד בפרשת תרומה ואחרי אם יישאר זמן, כי אשתי עומדת על הראש ככה, אם יישאר זמן ניכנס קצת למגילת אסתר, אם לא, אוקיי, רש"י אומר פה פרשת תרומה, בואו לא נדבר לא על זה, לא על זה, נדבר משהו אחר, משהו מעניין, אולי רבי ירוחם, תחשוב שנייה, מה כתוב פה, אני שנים עד שתפסתי, השם נתן לי איזה משהו להבין מה כתוב פה, שנים לקח לי. כתוב פה ככה, רש"י אומר, איפה זה רש"י? ונתת אל... לא, איפה זה פה?
ולאהרון תיתן את העדות. לא ידעתי למה נכפל. שרי כבר נאמר בהתחלה, מקודם, ונתת אל אהרון את העדות, צריך לשים את הלוחות בתוך אהרון. למה כתוב פה עוד הפעם? אני אגיד מה שרשי אומר, ויש לומר, שזה רשי מופלא, האנשים לא מבינים בכלל מה כתוב פה, שבא ללמד, שבעודו אהרון לבדו בלא כפורת, לפני ששם את הכיסוי של הכפורת, ייתן תחילה העדות לתוכו, ואחר כך ייתן את הכפורת עליו. איך אתה יכול לשים מתי שיש כפורת בכלל? למה צריך להגיד את זה? ורשי אומר, באמת מוצאים שמשה רבנו עשה ככה. וכן מצינו כשהקים את המשכן, ככה עשה. נאמר קודם, וייתן את העדות אל אהרון, ורק אחר כך וייתן את הכפורת. איך אפשר לשים בכלל... ומה היה אחר כך? הרי לא היה דלתות. לא היה דלתות, רק מלמעלה היה פתוח. היה יכול לשים את זה מהצד הזה? לא היה מהצד, לא היה דלתות. באמת, צריך להרים את הכפורת. הוא עוד לא הייתה הכפורת. הוא קודם כל שם את אהרון העדות, ואחר כך את הכפורת. זה מה שהוא אומר. אבל הוא אומר, אם לא היה כתוב ככה, היה יכול לשים קודם הכפורת, אחר כך העדות. לא, הוא שם את הכפורת, זה כאילו אתה שם מכסה כבר, אתה לא יכול להכניס את זה. זה מה שאני שואל. הכפורת זה המכסה. זה מה שאני שואל. הגמר עבודה של אהרון. נו. זה הבדים, נכון? הבדים, אוקיי. אז אמר, את תשים את הבדים, לפני שתשים את... ואתה בת הנרות. ואחר כך, לפני שתשים את הכפורת. רק אז תשים את הבדים. אבל הוא לא מדבר על הבדים, הוא מדבר על הלוחות. הוא מבין שתבין את זה לבד. אוקיי, הכל יפה, אבל הוא לא מדבר על הבדים. אם הוא מדבר על הבדים, אני יכול להבין. הוא אומר על הלוחות. אומר, למה כתוב פה המילים המיותרים לאחורה? כי אם לא היה כתוב ככה, הייתי חושב שצריך קודם לשים את הכפורת ואחר כך הלוחות. לכן כתוב פה מילים מיותרים, להגיד לך לא, קודם שים את הלוחות, אחר כך כפורת. ואכן משה רבנו עשה ככה, קודם, מה החידוש? איך אפשר בכלל לשים לוחות אחרי ששם את הכפורת? לכן אני אומר. כן, הבנתי את התירוץ, אבל עדיין אתה מבין שזה קושייה. קושייה זה תירוץ... זה בשביל הטמבלים שיבינו. אוקיי. זה אותה שאלה, כמו שמשה רבנו ציווה את בצלאל לעשות את הכלים וזה וזה, ואז הוא עשה, בצלאל התחיל בבית, ואחר כך ש... הוא אמר לו בצל כלאית. בצל כלאית. אתה הבנת בדיוק מה שהשם אמר, אני לא התבטאת, כי חס ושלום, לא התבטאתי נכון, אסור להגיד ככה, אבל אתה הבנת מה הכוונה. אפילו היה אפשר להבין בדיבורים שלי הפוך, אבל אתה הבנת, אוקיי. אבל פה בכל מקרה, גם אם זה תירוץ, התירוץ שלך, עדיין זה לא אומר שזה לא קושיה. יש אחד ינקל מילר, רב הדרם באמריקה, הוא אומר, למה כתוב, והיה כי תצא למלחמה? יש לי עוד רעיון, אני חושב. אם היה שם את הכפורת קודם, הטעות הזאת, שהוא לא יכול להכניס את העדות בפנים, זה כאילו בושה לאהרון. הבנתי. אבל בכל מכן צריך לשים לוחות, זה כתוב בכל מכן צריך לשים לוחות. זה כדי שלא יהיה בושה כאילו לארון. הבנתי. שזה מדריך אותו. כן, אתה צודק, אבל בכל מכן צריך לשים לוחות. אבל אנחנו גם יודעים ש... שצריך לשים לוחות זה כתוב בכל מכן. לוחות ושברי לוחות מונחים בארון. מה זה קשור? מה זה קשור? כמו בפרשת יתרו בסוף, כתוב שם, שעולים על המעלות. כן, על המעלה. הכל מובן. עקב בצד אגודל. ארו לבש ביזד, לבש מכנסיים, ולבש מעיל, ולבש הכל, והלך עקב בצד אגודל. כן, אבל שצריך לשים לוחות, זה כתוב בכל מקרה. הכל בסדר, אבל שצריך לשים לוחות, זה כתוב בכל מקרה. ופה הוא מדבר על זה שלא ישים את זה אחר כך, רק לפני זה. איך אפשר לשים אחר כך? יש ינק מילר בדרן, אומר, למה כתוב, והיה כי תצא למלחמה. אין והיה אלא לשון שמחה. אבל מילא והיה כי תבוא לארץ, תבוא לארץ ישראל זה שמחה. לצאת למלחמה זה שמחה? אוקיי, אין ברירה, יוצאים למלחמה. אז אני אומר לרבי ינקל, לא כתוב והיה כי תצא למלחמה. לא כתוב ככה. כתוב כי תצא למלחמה. אומר לי, וואה, זה תירוץ יפה. זה תירוץ יפה. אומר לי, זה אחד התירוצים שראיתי מופיע בספרים. זה אחד התירוצים. לפעמים זה לא קושיה, אתה עושה פה פלפול, קושיה ותירוץ. זה לא קושיה, לא למדת נכון פשוט. אני אומר, פה במקרה שלנו, גם אם התירוץ שלך תירוץ, אבל הקושייה שלי זה עדיין קושייה גדולה. אני כבר שנים... כתוב ככה בתורה, בתוות אהרון יהיו עבדים לא אסור ממנו, ואחר כך נתן את אהרון, אל אהרון את העדות אשר את הלכה. בסדר, אבל זה לא כתוב ללוחות. לכאורה, צריך לשים קודם כל את זהו. הכל בסדר, אבל זה לא קשור ללוחות. אנחנו אחר כך מסתכל בפקודי,
אנחנו נראה שהוא לא עשה ככה. אני מסכים, אבל זה לא קשור ללוחות בכל מקרה, זה משהו אחר. מה זה קשור ללוחות? נתן אל אהרון את העדות אשר אתה נלך. כתוב ככה, ותבוא את אהרון יהיה עבדי, אם עשית עבדי הצישיתי. אתה מדבר עם כפורת לפני או בדים לפני, זה משהו אחר, אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים עם כפורת לפני או לוחות לפני. אז הוא אומר, התורה חייבת להגיד שכפורת לפני, איך אפשר לשים לוחות לפני? לא, התורה צריך להגיד שלוחות לפני. למה צריך להגיד את זה? פשוט, אחרי כפורת אפשר לשים לוחות. כיוון שבכל זאת היא אמרה, סימן שאנחנו צריכים גם להסתכל יותר בפנים ולראות מה... כן, אבל זה לא מתרץ לי פה, מה זה קשור לבדים? רגע, זה לא אמור להיות פתוח להוציא כל מיני דברים ולהכניס מה... זה מה שאתה דבר, זה שרק אהרון. מוציאים את זה, הספר, הלוחות אף פעם לא היו מוציאים, הספר תורה שזה מחלוקת אם היה ממש בפנים או בחוץ ככה, זה היו מוציאים את זה בשנת אקל בערב הכהן הגדול וקודשי קודשים ומחזיר לזה שנה הבא. ולכן אומר הרב מלובביץ' שכל השנה נקרא שנת אקל, כי הספר תורה היה בחוץ כל השנה. אבל זה לא קשור לבדים, מה זה קשור לבדים? אוקיי, אני, זה לא תירסת לי, אבל לא משנה. אני, היה לי כל מיני, ראיתי קצת, בדקתי, ראיתי דברים שגם כי לא הסתדר לי. תמיד הייתי חושב שאולי הכוונה שצריך, כאילו, כדי שיקבל קדושה, כדי שיהיה אהרון בשלמות, אחרי זה ישימו את הלוחות. היה ואמינה שקודם צריך, כמו שאתה אומר, לשים באופן חד פעמי את הכפורת כדי שזה יהיה אהרון בשלמות, אחרי זה יורידו את הכפורת וישימו את הלוחות, ואחרי זה יחזירו את הכפורת. זה משהו כמו שאתה אמרת משהו, היה לי מהלך כזה להגיד. ולכן אמר שלא צריך, לא צריך, לא צריך. זה נקרא אהרון גם ככה, גם בלי הכפורת. שמת, גם לפני ששמת הכפורת, תשים את הלוחות, אחרי זה תשים, וככה רואים שמשה רבינו גם עשה ככה. זה מהלך שחשבתי כל השנים, לפני שהיה לי... של הכפורת והקרובים, זה היה דבר כבד? אתה חושב כבד, תסתכל על הזהב, כמה זה שקל. בטח כבד, חבל על הזמן. בטח שכבד, אהרון, הכל מצופה בחוץ, אבל בשנים האחרונות בא לי תירוץ חזק מאוד, שזה עדיין דכתיב חבל על הזמן. יש, אמרת פעם משפט כזה, ראש הכולל. עדיין דכתיב חבל על הזמן. כן. אני אעשה בכוח שתצחק, אם אתה לא תצחק, אני אלך עד הסוף. מי רבי רוחם? כמה אנשים צחקו את אהרון? חלש היום? אני עכשיו מחפש את התירוץ של הרב אור חיים הקדוש. אוקיי. תדע, סבא שלי יחזקאל בן נתן, הרב מנאי אמר פעם איזה משהו, מישהו אומר לו, הפני יהושע אומר את זה. בגמרא, אומר לו, ואני לא יהודי. אוקיי, מה שאני חשבתי, משהו מעניין. שאנחנו רואים בפרשת תרומה קצת לפני, פה כתוב פה כל הדברים, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, ודיברנו על זה, ראש הכולל ציטט את אור החיים הקדוש, כל מיני דברים, יש פה שיטות ראשונים, ופשוט לפי רש"י, אז דיברנו על זה אולי שבוע שעבר, או שדיברתי, אני כבר לא זוכר איפה, אז רש"י, לפי רש"י בכלל לא מדובר על בית המקדש. מדובר על המשכן, חז"ל אומרים משכן נקרא מקדש ומקדש נקרא משכן. מדובר על המשכן בכלל, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ככל אשר אני מראה, אז זה קצת קשה במילים, עשו לי משכן ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן, אבל למה, מה הכריח את רש"י להגיד ככה? כי זה יותר, הוו של וכן תעשו זה לא מסתדר, מה זה וכן תעשו? לכן, אז וכן תעשו זה משהו אחר לדורות. אז משמע שלפני זה לא מדברים על דורות, מדברים על עכשיו על המשכן. אוקיי. ועשו לי מקדש, וכן תעשו לדורות. לפי רש"י היה אפשר להגיד שבכלל לא צריך לעשות בית המקדש. יש משכן וזהו, נגמר הסיפור. לפי הראשונים שעשו לי מקדש על בית המקדש לדורות, אז באמת צריך לעשות המשכן, זה רק חד פעמי. אבל לפי רש"י שבכלל לא כתוב על בית המקדש, היה אפשר להסתפק במשכן שזה הקדושה הכי גבוהה. באמת באמת, המשכן זה קדושה הכי גבוהה יותר מבית ראשון ויותר מהכל. ואם זה בדרך נס, אז כולם ייכנסו שם, מה הבעיה? מבחינת רש"י, לא היה בעיה להישאר גם עם זה. ובאמת כתוב שהכל, בית ראשון נחרב,
אבל המשכן זה נשאר, זה פשוט נגנז. כן, רב לוי הזכיר את זה גם אצלנו. כי זה משה רבנו עשה את זה, זה ממש הדבר הכי גבוה. הרי אם משה רבנו היה, אחת הסיבות למה משה רבנו אסור לו להיכנס לארץ, כי הוא איש אלוקים כביכול כמו הקדוש ברוך הוא. הרי דברי נביאים זה נקרא דברי קבלה. משנה תורה שמשה מפי עצמו אמרן, זה תורה כמו הקדוש ברוך הוא. איש אלוקים. מה שהוא אומר, שכינה מדברת מתור קרונו. נבואה שמשה רבנו זה הדבר, זה סוג נבואה אחרת. זה כמו הקדוש ברוך הוא בעצמו. שמו לו דברים בפה. ולכן אם משה רבנו בונה את בית המקדש, אי אפשר להחריב את זה. מעשה יד אלוקים. ואז לא שייך שפך חמתו על עצים באבנים, חס ושלום, היה כליה. ולכן משה רבנו, לא רוצה להבין, אבל הקדוש ברוך הוא מבין יותר טוב, שלטובת עם ישראל אסור לך להיכנס לארץ. אם יהיה בית המקדש בדרגה הזאת, זה בעיה רצינית. אבל לפי רש"י, איך פתאום דוד המלך כן מבין, אז למה צריך לבנות בית המקדש? דוד המלך אומר מסברה. ארון, אני יושב בווילה, בבית הרזים, וארון אלוקים בתוך המשכן, נכון, משכן זה קדושה יותר גבוה מבית המקדש. אבל לפני כן הם התנבאו ושמואל ביחד נכון? הם התנבאו על המקום, על המיקום של הקדוש ברוך הוא. על המיקום, אז תשים את המשכן במקום הזה. תשים את המשכן, המשכן היה נע ונע, תשים אותו שם. לא, נכון, דוד המלך אומר, יש גם פשט. נכון, עם כל הקדושה, בית ראשון של שלמה המלך, קודש קודשים, לא מגיע למשכן שמשה רבנו עשה, זה שכתוב בתורה, הכל הזה, זה לא מגיע לזה בכלל. אבל, אומר, יש גם פשט. במציאות זה לא יפה, אני יושב לי בבילה, והקדוש ברוך הוא עם כל הסודות ועניינים של המשכן, אבל זה נראה כאילו משכן, זה לא יפה. זה עד היום נשאר, זה נגנז. כמה בפועל, בגאולה, בפועל. כמה מאות שנים? לא מגנות. כמה מאות שנים? עד שלמה המלך. כמה? 480. 80 שנה. לא, 400... המשכן, לא... עד שנבנה בית המקדש. עד שנבנה בית המקדש, כן, זה הרבה שנים. 480. בסדר. 800 שנה של בתי המקדש. בסדר, אבל זה לא קשור. 800... זה יפה, אבל זה לא קשור. אז דוד המלך אומר, זה לא יפה, ואז נתן הנביא בא אליו ואומר, נכון. אתה, יש לך רוח הקודש, אתה הבנת, כן, נכון, שהקדוש ברוך הוא אמר משכן, זה לא הכוונה שתמיד יהיה משכן ולא יהיה בית המקדש. נכון, אתה צודק, מה שאתה חשבת, יש לך דעת תורה, זה הכוונה של השם. בכל מקרה, וכבר רבי ירוחם דיבר על זה גם כן, אני הבנתי את זה תמיד, שמה שכתוב, אם אומרים ועשו לי מקדש כמו שאר הראשונים שקי שעולה על בית המקדש, אז מה זה ככל השם מראה אותך את תמנית המשכן? האם בית המקדש זה כמו המשכן? כן, לפי יחסי, זה עמידות, יחסי זה לפי המשכן, כן? אוקיי. אוקיי, אבל לא רציתי להגיע לזה, זה סתם דרך אגב. אני רוצה להגיע למשהו. אז מה כתוב שמה? ונתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך. מתחילים, משכן, איך מתחילים עם הארון? הארון זה הכי קדוש. זה מביא קדושה על כל הדברים, אבל זה, שם יש הלוחות. מה צריך, מה? כן, כן. ונתת אל הארון, מה צריך לשים בארון? ילקוט יוסף? לא, את העדות אשר אתן אליך, לא אור החיים הקדוש ולא שום דבר, לא זוהר הקדוש אפילו, את העדות אשר אתן אליך. אומר רש"י, ואת שברי העדות. יפה. עכשיו, מה רש"י אומר? עכשיו, היה, דרך אגב, היה פה עוד ארון, מה שאנחנו רואים במשנה תורה, מה שלפני הארון הזה, עשה עוד איזה ארון, כי זה כבר עשה ביישוב הדעת אחרי זה, עשה עוד ארון שבינתיים היו שמים את זה שמה, ואחרי זה היו משתמשים בזה למלחמות, כן? ארון בלי כלום, בלי לוחות, בלי כלום, רק זה נתקדש מתי שהלוחות היה בזה, ובזה היו יוצאים למלחמה, כן? אני אומר נכון או לא? כן. אוקיי. עכשיו ככה, מה שמים אל ארון? את העדות. מה העדות? תשאל כל אחד, וככה בפשטות, לוחות העדות. למה לוחות זה נקרא עדות? כי זה עדות. זה דבר שכל אחד ראה שזה שמיימי, זה משהו ניסי. מי מדבר על הלוחות הראשונות שזה היה מעשה יד אלוקים, אבל אפילו השני שזה לפחות היה מכתב אלוקים, וזה היה בדרך נס, זה היה עדות שיש הקדוש ברוך הוא, שהשכינה שורה בישראל. עכשיו, רש"י אבל משום מה, מוזר, לא אומר ככה. ונתת אל הארון, אומר רש"י, התורה. זה, אני אומר ככה בשביל להמשיך לך רפואה. התורה שהיא לעידוד בני ונחם שציוויתי אתכם מצוות הכתובות בה. רגע, מה זה תורה? כל אחד מבין את העדות, הכוונה לוחות העדות.
עיקר שפתי חכמים. זה לא עשרת דיברות? לא, על זה אנחנו מדברים עכשיו. עיקר שפתי חכמים, נבדוק מה הוא אומר, דלא תימה העדות זולוחות, כמו שכל אחד מבין, שהרי כתיב אשר אני אתן, בלשון עתיד, והלוחות מכבר ניתן, על כן פירש על התורה לא לוחות. שיטת רשי, לא מדברים פה על הלוחות. זה שלוחות צריך להיות בארון זה פשוט, אבל זה לא צריך להגיד. אז פה צריך להבין, אני לא מאמין שאני אספיק עכשיו, אם לא, נמשיך בזה מחר. אבל חשבתי שזה יהיה בשנייה, אבל זה לא הולך ככה. עוד מה, תזכו לשמוע את דברי ראש הכל בעצמו. שבקיצור, פה צריך לדעת משהו. יש שיטת רשי, ויש השיטה הפשוטה שזה בראשונים, וגם הזוהר הקדוש. רשי יש לו שיטה, שפרשת תרומה תצווה עד כי תיסה בשני, שני כי תיסה, שזה לפני העגל, שם נגמר. כל פרשת תרומה תצווה עד וביום השביעי שבת ויהי נפש, והכל אין מוקדם מאוחר בתורה, זה היה אחרי העגל. מבחינת רש"י, אם רש"י מביא ראיות שזה לכאורה אפשר להתווכח, עם הראיות של רש"י, ואף אחד מהראשונים לא לומד ככה, רבי שמעון בר יוחאי גם לא לומד ככה, אבל... הרמב"ם גם לומד ככה. כמו רש"י? הולך לפי סדר. כן, כן, כן. רק אם יש איזה... לא, בסדר, גם רש"י בעיקרון עניין עניין הולך גם לפי סדר. אבל בעניין הזה אני מדבר ספציפי פה. ספציפי פה, אף אחד לא הולך כמו רש"י. רש"י יש לו טענות שיוצא לו שזה לא יכול להיות שזה היה לפי הסדר. אבל בפשטות זה מאוד קשה. פשטתי פה, אם היה לפני... זה משהו אחר, זה עוד משהו. בכל דבר זה ספציפי לעניין, כל דבר לגופו. הרי כל אחד מבין שבדרך כלל זה עובד לפי סדר. וכל אחד מבין שיש לפעמים, חז"ל אומרים, אין מוקדם מאוחר בתורה. אבל כל דבר לגופו. צריך להיות סיבה, אין מוקדם לתורה. בשביל כל אחד צריך להיות סיבה. השאלה לרש"י אומר, יש פה סיבה שאי אפשר להגיד שזה לפי הסדר, אבל הראיות של רש"י קצת מעניין. וכל הראשונים לא מבינים ככה, וגם הזוהר לא מבין ככה. אני לא אכנס לטענות של רש"י, שאפשר להתווכח, אפשר להתווכח בזה. בכל מקרה, לפי רש"י, אם לא משהו מעניין, לפי רש"י, אם לא העגל, לא היה צריך משכן בכלל. עוד דבר, מה כן? אז יש אומרים, לפי רש"י, זה היה ושכנתי בתוכם, לא צריך מקום בכלל. השכינה שורה בכל יהודי. אבל גם אם לא נגיד עד כדי כך, אז כמו בתיקון השלם שירד בית מקדש של למעלה, וזהו, לא צריך משכן. אז באמת אומרים הראשונים, רוב הראשונים, שגם בתיקון השלם קודם כל צריך כן לבנות בית המקדש. אבל לא משנה. אז למה? אתה בנו את המשכן לפני העגל, אם ככה. לא, לפי רש"י, רש"י אומר, אין מוקדם מאוחר בתורה. רש"י אומר, זה כתוב פה, אבל זה אמרו את זה אחרי העגל. למה זה כתוב פה? למה זה כתוב? תשאל למה, אבל זה כתוב פה. כל הגאון מווילנה תמיד אומר, באין מוקדם מאוחר בתורה, אז למה זה כתוב שלא לפי הסדר? אז יש טעם כל פעם, למה זה כתוב שלא לסדר. חז"ל בעצם אומרים, שגיד הנשה, זה לא ניתן אז, זה ניתן לנו, זה לא משבע מצוות בני נוח. אז למה זה כתוב לפני מתן תורה? חז"ל אומרים, זה לא כתוב לפי הסדר. התורה כתבה את זה שם בסיפור של יעקב אבינו. אבל המצווה לא ניתנה אז, זה ניתנה אחרי מתן תורה, כי זה לא שבע מצוות בני נוח. בכל מקרה, מה אני רוצה להגיד? לפי רש"י, לא היה צריך משכן בכלל. עוד משהו מעניין, לפי רש"י, מה שיוצא לאחורה, רש"י, יש משמעות ברש"י בכמה מקומות. הרי אתם יודעים, עד מתן תורה, הבכור לאביו היה עושה עבודות, זה עבודת הקורבנות, נכון? וזה, אנחנו יודעים בפשטות ממתן תורה, אמר הקדוש ברוך הוא, נגמר עם הסיפור הזה. יש בכור לאמו, פטר רחם זה משהו אחר. פטר רחם זה קשור כי מכיוון במכת בכורות הם מתו כולם, גם בכור לאביו וגם בכור לאמו, נתחדש דין של פטר רחם של בכור לאמו, שהוא היה אמור לשרת את הכהנים, ואיבדו את זה בעגל, ואז הלוויים לקחו את זה. רש"י צודק שלא היה צריך משכן, כי לא היה מתי לבנות אותו. הלא היום ירד ביום כיפור, נכון? נכון. 11 יום אחרי זה היה צריך להיכנס לארץ. הנכנסים לארץ, זה לא צריך, אתה אומר דבר יפה. אומר דבר יפה. כי כבר נכנסים לארץ, לא צריך משכן. זה דבר יפה, זה לא חשבתי על זה. מורי ורבי, מורנו ורבנו. זה אומר רבי ירוחם דבר יפה. לשיטת רש"י, אם נכנסים ישר לארץ, בלי העגל,
אבל זה לא בדיוק נכון. כי גם ללא שום קשר, היו נכנסים להיכנס, היו צריכים להיכנס בחף אייר. לא לפני. או, אז אתה אומר, כל המשכן נגמר בראש חודש ניסן, בשביל איזה 50 יום. אתה צודק, אתה צודק. אומר רבי ירוחם שמכיוון שהיו צריכים להיכנס לארץ ישר, אז לא צריך משכן. כן, אוקיי, בסדר. רשי, אבל בכל מקרה לא זה הראייה של רשי, אבל זה דבר יפה מה שאמרת. בכל מקרה, לפי הראשונים בזוהר הקדוש זה לא ככה, ולהסביר את הראשונים למה כן צריך גם אם נכנסים לארץ ישר, כי צריך את המשכן, זה סוג קדושה, כי קודם כל לא בנו את זה ישר, עד שיבנו את בית המקדש. וחוץ מזה יש עניין שיהיה משכן, גם היום יש משכן, לא משנה, זה אוקיי. לא משנה, לא ניכנס לזה. עוד מה, אז אני התחלתי גם פרשת תצווה. לפי רשי יש איזה משהו, לפי הפשט, בכל מקרה ממתן תורה, אז זאת אומרת, אז זה כבר הקדוש ברוך הוא החליט, זה יותר לא עובד שבחור לאביו עושה עבודת קורבנות. נגמר הסיפור. אני מבהיר את זה, שבט מסוים צריך לעשות את זה. השבט הזה היה צריך להיות ראובן, איבד את זה בשביל פחס כמיים אל תותר. רצו לתת את זה למשה רבנו, לבניו של משה רבנו, איבד את זה בגלל הסירוב, אז נתנו את זה לארון ובניו, זה פרשת ואתה תצווה, לא קשור לעגל, אבל לפי רשי לא, לפי רשי יש משמעות, שאם לא העגל, היו ממשיכים בחור לאביב לעשות עבודה, הכל זה בגלל העגל, לא רק הפטר רחם איבד את לשרת את הכהנים, גם הבחור לאביב איבד את העניין שהוא לא יהיה כהן, הכל זה קשור לעגל, בפשטות זה לא ככה, אבל רשי לומד ככה שכל פרשת תרומה תצווה, זה הכל אחרי העגל, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אוקיי. עכשיו, לפי רשי, אז אפשר להבין פה טוב מאוד. מה שהשפתי חכמים אומר, זה מאוד פשוט. מה אומר? כי פה מדובר אחרי, מה אומר? אחרי שקיבל את הלוחות, זה אחרי יום כיפור. מה זה את העדות אשר אתם בלשון עתיד? זה מה שהשפתי חכמים אומר. מה זה אשר אתם בלשון עתיד? כבר נתתי, מה זה אשר אתן? לכן אומר, הכוונה לא הלוחות, הלוחות זה פשוט שזה בארון. פה מדברים על התורה, שהתורה רק אחרי 40 שנה אני אתן לך, ואז תשים שם גם את התורה. הרי זה באמת מחלוקת אם זה היה בתוך הארון או שהיה כזה דף בחוץ, אבל בכל מקרה זה היה קשור לארון, כן? אז הכוונה ונתת לארון את העדות לפי רשי מאוד מובן, אנשים לא מבינים את הרשי, זה מה שרשי אומר על התורה. עכשיו רשי שואל, למה צריך לכפול את זה פעמיים? אז רשי אומר ככה, הכוונה ככה, לא מדובר על הלוחות. אם אנחנו הולכים בשיטה לדעה שזה ים בחוץ, בדף, אז יש מה, כן אפשר לשים את זה אחרי ששמו את הכפורת? זה מה שרשי רוצה להגיד, לא ראיתי אומרים את זה. זה מה שרשי רוצה להגיד, הרי רשי מדבר על התורה, לא על הלוחות. אז לדעה הזאת שמה שזה לא היה בתוך ארון עצמו בפנים, זה היה בדף בחוץ, אז יש באמת מצב להגיד שאולי באמת צריך לשים את הכפורת ואחר כשזה כדי שיהיה ארון בשלמות, ורק אחר כך ישימו בצד על הדף את התורה. אז זה אומר שלא, ולזה נכפל העניין. זאת אומרת ככה, לפי רשי, זה שהלוחות צריך לשים בארון, זה לא צריך להגיד את זה, על זה לא מדברים בכלל. כי באמת היו יכולים להגיד שפעם אחד זה על התורה, פעם אחד על הלוחות. לא, על הלוחות לא צריך להגיד. כי בשניהם כתוב באמת, אשר אתן אליך, לא מדובר על הלוחות, זה פשוט, מדובר על התורה. אז הכוונה, אם היה כתוב פעם אחד, היה אפשר לחשוב שצריך לשים כפורת, ורק אחר כך לדעה הזאת לשים את זה בחוץ. אז זה כתוב עוד הפעם, ולארון. מה זה ולארון? שבעודו הארון בלי כפורת תשים את זה. אפילו שבעצם אתה יכול לשים את זה גם אחר כך, אבל יש עניין גזירת הכתוב, לא משנה למה, שתשים את זה דווקא לפני שאתה שם את הכפורת. באמת רשי מדבר לפי הצד הזה, אבל לפי הדעה השנייה, זה עוד יותר פשוט, זה רשי לא צריך להגיד את זה. למה? כי לדעה השנייה זה מאוד פשוט, ונתת לפי הדעה שזה כן היה בפנים, אז זהו. אם אנחנו אומרים שהיה בפנים, אם אנחנו אומרים שהיה פשוט, שהיה בחוץ, אז ונתת את הכפורת על ארון מלמעלה, ואחרי ששמת את הכפורת, ולארון תיתן את העדות שזה בחוץ. אבל אם אנחנו אומרים שהיה בפנים,
באמת, אם זה בפנים זה בעיה. אם זה בפנים אנחנו חוזרים לאותו סיפור של הלוחות. אם זה בפנים אנחנו חוזרים לאותו סיפור של הלוחות, ואז זה באמת צריך להגיד שאז זה באמת עוד הפעם סיפור. כל הכוונה, אם זה בחוץ. אם זה בחוץ, אז אומר, יש מצב ונתת את הכפורת על האון מלמעלה, ואחרי זה, נו, היה לי פה איזה מלאך. אני אגיד לא. אני יודע מה רצית להגיד. לא, לא, אני רוצה לסיים את זה, זה ממש שנייה. לא, החיים הקדוש הוא מתרץ את זה. לא, רגע. יש לו מהלך גם. יפה, אוקיי. אני אגיד מה שאני רציתי להגיד, אני יודע מה שרציתי להגיד. אני רק אסיים את זה, אני חייב לרוץ כבר, אני אגיד מה שרציתי להגיד. לא, יש פה, אם אנחנו הולכים שזה בחוץ, אז אפילו רש"י לא אומר את זה, זה מאוד פשוט. ונתת את הכפורת על האור מלמעלה, ואחר כך ולארון מבחוץ תיתן את העדות. אבל רש"י רוצה להסביר גם לדעה השנייה שזה כן בפנים. אז אומר, אז הכוונה, כמו שרש"י מסביר בפשטות, ולארון בעודו ארון בלי כפורת, נכון ונתת את הכפורת, אבל רק אחר כך. ולארון בעודו ארון בלי כפורת תיתן את העדות בפנים, ואחר כך תשים את הכפורת. הוא רוצה להגיד שגם התורה שבעצם אתה יכול לשים בחוץ, אבל לפי הדעה הזאת, המילים המיותרים באים להגיד שכן יהיה בפנים, לפני שאתה שם את הכפורת. אבל אז או שבאים להגיד פה באמת שזה המילים המיותרים שזה בחוץ, שהספר התורה לא בפנים, רק בחוץ על הדף, או לפי הדעה שזה כן בפנים, אז המילים המיותרים באים להגיד הפוך, ונתת את הכפורת, אבל רק אחר כך. אבל תיתן את העדות התורה ולארון בעודו ארון בלי כפורת. בכל מקרה, מילים מיותרים מתייחסים לרש"י, לפי שיטת רש"י, כנראה על התורה ולא על הלוחות. לוחות זה פשוט שזה... אוקיי, אני רק משהו קטן, בזה אני מסיים. מה רציתי להגיד? כבר התבלבלתי. או, לא, אבל עדיין יהיה פה קושיה. הכל טוב ויפה, אבל יש פה קושיה. רש"י אומר, וכן מצינו כשהקים את המשכן, נאמר, וייתן את העדות, ואחר כך וייתן את הכפורת. הרי התורה שאנחנו מדברים זה רק בסוף 40 שנה. לקוח את ספר התורה הזה ושמתם אותו מצד ארון ברית השם, ופה זה בראש חודש ניסן, 40 שנה לפני. אז אם כן, מה זה קשור? לפי מה שאנחנו בנינו, זה לא עכשיו. אז צריכים להגיד לפי רש"י, שגם בינתיים היה צריך לשים את החלק התורה שכבר היה. נכון, בסוף 40 שנה היה ציווי על ספר התורה הזה שכבר היה בשלמות, אבל גם בינתיים על החלק של התורה שכבר היה, אז כן היה צריך כבר עכשיו גם לשים את זה. וזה באמת, ופה מתחיל סיפורים, שם את זה בפנים, ואחר כך את הכפורת, או ששם בחוץ באמת אחרי ששם את הכפורת. אוקיי, זה כל העניין. ובאמת, אם נלך לא עם רש"י, זה הכל להסביר לפי שיטת רש"י, אבל אם באמת, כי זה רש"י לשיטתו, אבל אם נלך בלי רש"י, וכן נגיד שזה, יש פה סדר בתורה, וזה כן על הלוחות, אז מאוד מובן למה שכתוב פעמיים. כי פעם אחת כתוב על הלוחות, ופעם אחת כתוב על התורה. אז זה בכלל מסתדר. פעם אחת כתוב על הלוחות, ופעם אחת כתוב על התורה. עוד משהו אפשר להגיד, שהפעם הראשון שכתוב על הלוחות, הכוונה שאתה עושה את הארון, אתה צריך לדעת את המשמעות של הארון. לדעת שזה בשביל הלוחות, ואז מקבל קדושה. ואחרי זה מדבר טכנית המצווה שאתה צריך לשים את הלוחות. אז בכל מקרה הסברנו את הכל גם לפי רש"י וגם כל המהלכים, מה שאפשר להסביר בזה, השם יעזור שנזכה לארון תורה, שנזכה לקטע תורה, כהונה ומלכות, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם בקורב ממש. תודה רבה. שבוע טוב. כל הישוב, אין לחמוד. אתה צריך להגיד מודה אני עכשיו. כן, אני צריך להגיד מודה. אתה, אחרי זה תסביר למחר, אני חייב לרוץ, מה אור החיים הקדוש אומר בעניין, הוא גם כמדבר על הרש"י הזה? הוא מדבר על הפסוק. על הפסוק, לא על רש"י. לא.